שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראלי. יש לנו מיני חדשות מתפרצות, לא הייתי מגזים יותר מדי, אבל אנחנו כמובן מדברים על הטסלה מודל Y, ואני רוצה להגיד לכם שבחודשיים שלושה האחרונים, זאת השאלה הכי פופולרית שאני מקבל, בכל מיני ערוצים למיניהם, וזה כמובן the best seller, הרכב הנמכר ביותר ב-2023, הטסלה מודל Y, והשאלה היא אם לקנות עכשיו, האם לחכות לגרסה הבאה של הטסלה מודל Y, מה לעשות, מה לעשות. אז לא מזמן, תכף אני אראה לכם איזה תמונה, לפני, הייתי אומר, פחות משבוע, יצא מה שנקרא spy picture, תמונת ריגול, פפרצי, של הטסלה מודל Y יוצאת מהמפעל בברלין. עכשיו, אם אתם זוכרים, תכף הנה התמונה תכף יוצאת, אם אתם זוכרים את כל השמועות שהיו על המודל 3, היילנד, שאנחנו כבר רואים, הנה מודל Y, אנחנו רואים שם כיסוי אחורי וכל מיני, תמונה ממש לא ברורה, אני לא יודע אפילו מי צילם אותה, הנה, אלה תמונות, כמו שאתם רואים, של המודל 3. של המודל 3, הנה הסנטר קאונסל של המודל Y כנראה, גם את זה מישהו צילם בתוך המפעל. זאת אומרת, אני לא, אין לי מושג מי עשה את זה, אבל לא משנה. Either way, אם זכור לכם את כל הנושא של הטסט המודל 3, היו הרבה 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 שמועות, והרבה הרבה צילומים, והרבה פפראצי, ואני חייב להגיד לכם שכל מה שנאמר, הכל, כל השמועות היו נכונות. הנה הטסלה מודל 3, שאני צילמתי אותה לפני איזה שבועיים, שלוש. זה הטסלה מודל 3 היילנד, הלונג ריינג', אני גם נסעתי עליה. ואז מה החידושים שאנחנו יודעים? קודם כל, כל הנושא של הטסלה מודל Y, זה נקרא פרויקט ג'וניפר. אני לא יודע מי המציא את השם הזה, אבל זה פרויקט ג'וניפר. אוקיי? כמו שהמודל 3 היילנד, זה פרויקט ג'וניפר. אני מאמין שהיא תצא, אנחנו עכשיו בחודש יוני, התחלנו את חודש יוני, אני מאמין שהטסלה מודל Y מחודשת תצא לפני סוף השנה. פשוט אני רואה גם את זה במחירות בארצות הברית, הרבה אנשים שיכולים לחכות, מחכים. עכשיו, למה אנחנו מצפים? כל מה שאתם מכירים וכל מה שראיתם בטסלה מודל, כמו שאתם רואים, בטסלה מודל 3 היילנד, שאתם רואים אותה עכשיו כפי שאני צילמתי אותה, כל השינויים האלה, כל השדרוגים האלה, יבואו ישר לתוך המודל Y. מבחינת העיצוב החיצוני, אווירודינמיקה, מנועים משודרגים, כל הנושאים האלה. עכשיו, האם זה יקבל יותר טווח? I don't know, יכול להיות שזה יקבל יותר טווח, who knows, יש מצב. אבל הכל העיצוב הפנימי, ללא מוטות, ללא עץ, הדשבורד של העץ, כל מה שאנחנו מכירים בטסלה מודל 3 ינדוד לטסלה מודל Y. מחיר אני לא יודע, אני לא יכול להתחייב, אני בטוח שבהתחלה זה יהיה קצת יותר גבוה. אני יכול להגיד לכם שהפרפורמנס, מודל 3 פרפורמנס בארצות הברית כבר עלה ב-2000 דולר מאז שהתחילו את המודל 3 פרפורמנס, בגלל שיש הרבה ביקוש. אז עכשיו, עוד מה הייתי רוצה לראות? הייתי רוצה לראות מתלים טובים יותר. הייתי רוצה לראות מתלים הרבה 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 יותר טובים. מתלי אוויר אדפטיביים בכלל זה יהיה, ממש זה יהיה מטורף. אם זה מתלים אדפטיביים, מתלי אוויר אדפטיביים. כי טסלה מודל Y, עם כל שאני מת על הרכב הזה, יש לי אותו מ-2020, הרכב הזה הוא מה שנקרא באנגלית rugged, אוקיי? אתה יכול לשמוע רעשי כביש, הוא לא כזה אטום. עכשיו, המודל 3 המחודשת, ההיילנד, כל החלונות הם דאבל חלון. אז כולם, האטימות של הרכב, הרעשי כביש ממש ממש ירדו בצורה דרסטית ודרמטית. זה אני יכול להגיד לכם right off the bat, מה שנקרא. אבל אני מקווה שזה יגיע גם למודל Y. כלומר, סגירה הרמטית של כל החלונות, לא רק בקדימה, כל השדרוגים הפנימיים, הכל ללא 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 צל, ללא יוצא מן הכלל. אלה כל מיני מה שאתם רואים, כל מיני וריאציות של כל מיני אנשים שחושבים שהטסלה מודל Y תיראה ככה. היא לא נראית מי יודע מה יותר שונה, אבל יהיה לה גלגלים חדשים, כל מיני דברים קוסמטיים קטנים, אבל החשוב ביותר לדעתי זה המתלים, זה האיתום של הרכב, האיתום המוחלט של הרכב, טווח,
נקווה שתקבל טווח יותר ארוך, אני מקווה שתקבלו שבישראל נקבל את הדווח, את הטסט המודל 3 סטנדרד ריינג', סליחה, טסט המודל 3 לונג ריינג', אבל עם מנוע אחד, כמו שיש בארצות הברית. אז יש לה יותר מ-500 קילומטר טווח. זה פנטסטי, זה מצוין, אם אנחנו נקבל את זה בישראל. אז זה מה שאתם רואים במודל 3, אתם תקבלו את זה אחד לאחד, בטוח, באופן ודאי. אולי משהו עם המושבים, אני מאוד מקווה שהווריאציה של 7 מושבים תגיע לארץ, היא לא קיימת, היא קיימת רק בארצות הברית ובקנדה, היא לא קיימת בשום מקום אחר בעולם. זאת באמת וריאציה ואופציה מצוינת, קשה לי להאמין, אני לא מאמין, ואל תשאלו אם אתם יכולים להתקין את זה בעצמכם, הרבה שאלו אותי, התשובה היא לא, אתם לא תקבלו על זה ביטוח, אין דבר כזה. אז אלה השמועות, אלה מה שאנחנו רואים, נקווה שזה יגיע בקרוב, אני מאמין, לדעתי, עד סוף השנה אין לי מושג על המחיר, כמו שאמרתי קודם, אין לי מושג, no idea. אבל זה יכול להיות בוסט רציני ברבעון הרביעי, אני מאוד מקווה שטסלה תעשה את זה ברבעון הרביעי, זה יהיה ממש ממש, כל רכבי הטסלה יראו אותו דבר, ללא מוטות, כולם עם התצורה החדשה. אוקיי, תודה שצפיתם, מקווה שזה עזר, נמשיך לעקוב אחרי הנושא המעניין מאוד הזה.